בוא נלך משהו אקטואלי, המחאה החברתית. המחאה החברתית, אני חושב שהיא שגויה. שגויה? שגויה. כן, זה כבר משהו כנגד הרוח. ועוד אומר את זה פרופסור אומן. מה זה, הסיסמה של המחאה החברתית זה צדק חברתי. ווזידוס צדק חברתי, מה זה, כן? מה זה צדק חברתי? אז שאלתי כל מיני אנשים, מה זה צדק חברתי? למה אתם מתכוונים בדיוק? אז מתברר, כשקצת מנסים להבין את הנושא הזה, מתברר שצדק חברתי זה לחזור לכיוון סוציאליזם. עכשיו, סוציאליזם זה הניסוי הגדול של המאה ה-20 למניינם שנחשב על הפנים. הרעיון, כמו הרעיון של המחאה החברתית, זה רעיון מאוד מאוד יפה. הרעיון הוא לכל אחד לפי צרכיו, מכל אחד לפי יכולתו. זה משהו מאוד יפה. אני בעד זה, עקרונית, אני תומך בזה, כן? יש רק בעיה אחת, קטנה איתו. והיא? לא עובדת. הרעיון לא עובד, זה לא פועל, כן. אז לחזור לסוציאליזם, זה יהיה אסון. אקדמיה. בבקשה, כן. הדעות שאתה אמרת עכשיו ביחס לציונות, ביחס ליהדות, לדעתך, מי שלא זוכה פרס נובל, כמו במקרה שלך, הוא יכול להשמיע כאלה דברים היום באקדמיה? יש אנשים באקדמיה, כן, יש בעיות, יכול להיות שגם אני לא יכול להשמיע את הדברים האלה. לא נראה לי זה הפריע לך. אבל תלוי איפה. במדעי הטבע, מתמטיקה ומדעי הטבע, יש הרבה דעות כאלה, והן גם מושמעות. עובדה, הפרופסורים לחוסן מדיני, וגוף קיים ובועט. הם רובם ממדעי הטבע? ובעיקר במדעי הטבע, כן. הקו הפוסט-ציוני הוא באמת נמצא דומיננטי בחוגים האלה? כן, כן, די דומיננטי. יש יוצאים מן הכלל, יש יוצאים מן הכלל, אבל הוא די דומיננטי, כן. טוב, פתחנו באופטימיות, נסיים באופטימיות. פרופסור אומן, שאלה רק אישית לסיום. כן. לפי החשבון שלי, כבודו בן 81, נכון? 3 לחזקת 3 כפול 3. זה כבר היה יותר מדי בשבילי, 81 שנה. כן. בהסתכלות אחורה. כן. אתה מאושר ושלם ב-81 שנים הללו? זאת אומרת, להיות מאושר ושלם, זה לא סימן טוב, כן? אסור להיות מבסוט. אדם, ברגע שהוא מבסוט מעצמו, אז זה סימן לא טוב. אבל מה שאומרים, ניש קושר, אתה מבין את הביטוי? זה, אני מבין, לא כשר? ניש קושר, לא. ניש קושר זה בסדר. זה בסדר. בסדר, כן. טוב, זה נשמע אופטימי. אוקיי. פרופסור אומן, תודה רבה. היה לי עונג. זה המשפט שאני גם רציתי להגיד, היה לי כבוד ועונג לדבר איתך. תודה רבה. תודה לכם הצופים בבית שהייתם עמנו. שלום לכם. שלום.